שכבר חשבתי וחככתי בדעתי על כל הסיפור הזה של בעלי החיים שנמצאים אצלי בצלחת, אבל זה עוד לא התיישב, זה עוד לא בשל, זה מהדברים האלה שככה עוברים בראש ואתה אומר, טוב, יאללה, לא בזכותי ישתנה העולם ובלה בלה בלה וכל מיני כאלה דברים. ואז יצאנו לטיול משפחות, היינו כולנו משפחות קרניסטיות, אוכלות הכל, והיינו בטיול ביערות הכרמל, וראינו פרות ועגלים רואים באחו, והכל היה נראה כזה פסטורלי ונפלא, ואז גם אתה אומר, וואו, איזה יופי, והם חיים מעולה. אתה משקר לעצמך כדי להמשיך לקחת חלק בדבר הזה. וככל שהתקרבנו למשק עצמו, פתאום שמעתי מעין צעקות כאלה. בהתחלה הן היו מאוד מאוד מאוממות, כי היינו רחוקים, וכשהתקרבנו, אז זה פשוט היה בלתי ניתן להכלה. זה כמו ששומעים כלב, או חתול, או ילד, או בן אדם, זה לא רלוונטי. כשאתה שומע צרחות מצוקה, אתה לא יכול להתעלם. אני גם מעולם לא התעלמתי מסבל של אף אחד אם ראיתי אותו מול העיניים. ואז התקרבנו למשק, וראיתי בעצם פרה, והיא נגחה בגדר בלי סוף, וניסתה להגיע לעגל שהיה זרוק מעבר לגדר. ושאלתי את בעל המשק, ואני כבר הייתי כל כך מזועזעת מהצרחות ומהצעקות, ואני זוכרת שהחזקתי את המעקה. זה מהדברים האלה שרק כשאתה משחרר את הידיים, פתאום אתה קולט כמה כוח ועוצמה הייתה באותה אחיזה. ואני החזקתי את הגדר ואני באתי ושאלתי אותו מה קורה, לא הבנתי למה היא צועקת. והוא סיפר לי שזה עגל שמשלשל, והוא נותן לו לינוק 10 דקות, ואחרי 10 דקות הוא מפריד אותו. ואז ככה אני כולי עם הצרחות ודמעות בעיניים והשערות בידיים סומרות, ואני אומרת לו, מה ככה זה כל פעם שאתה מפריד ביניהם? והוא אמר לי, כן. ואני מחזיקה את המעקב ואני אומרת לו, מה? היא כולה פרה. ואני כבר בוכה. והוא אמר לי את המשפט שבעצם היה המשפט הכי מכונן שיכולתי לשמוע אי פעם בחיי, והוא אמר לי, היא קודם כל אמא. ואז הוא סיפר לי שביום שהם לוקחים את העגלים, שמגיעה המשאית והם מעמיסים אותם, הפרות, מכיוון שזה מראה פתוח, הן בעצם יוצאות ורודפות אחרי המשאית עד הכביש, שזה המקום שאסור להן לעבור, הן יודעות את זה, והן פשוט נשארות שם בין 2-3 שבועות, עד שהן חוזרות מובסות לחלוטין למשק, כי הן יודעות שהעגלים לא יחזרו יותר, וזה סיפר לי בן אדם שמגדל עגלים לשחיטה. ואז הבנתי שהאמת לא יכולה הייתה להגיע בדרך יותר מוחשית מהדרך הזו, וזה גרם לי לשנות את החיים שלי ולשנות לגמרי גם את התזונה שלי ושל הבית שלי, ולקחת את כל החיים שלי ולעשות תפנית ולהתחיל להבין שלא רק שאני לא מוכנה להיות מזוהה עם הדבר הזה ואני לא מוכנה לקחת חלק בדבר הזה, אני גם הולכת לעזור להם כמה שאני רק יכולה.